היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. אם אתם אוהבים את רשת המזון המהיר מקדונלדס, אתם בטח חושבים שאתם יודעים עליה הכל. אז בואו נבדוק את זה. מספר 1. מקדונלדס היא רשת המזון המהיר הכי גדולה כרגע בעולם. את זה בטח ידעתם. אבל ידעתם עד כמה היא גדולה? הרשת מונה יותר מ-36 אלף סניפים ברחבי העולם. והסניפים האלו מפוזרים ביותר מ-100 מדינות. בתוך הסניפים האלו נמצאים כמעט 2 מיליון עובדים, ומה שהכי מצחיק שמבחינה סטטיסטית כל אמריקאי שמיני עבד פעם במקדונלדס. מספר 2. תגידו, ראיתם פעם אוכל של מקדונלדס שהתקלקל? גם אני לא. ומסתבר שיש מישהו שגם הוכיח את זה. ציירת מניו יורק בדקה מה יקרה לאוכל של מקדונלדס לאחר זמן. היא קנתה ארוחת ילדים וצפתה בתהליך הפירוק במשך חצי שנה. ותנחשו מה? לא קרה לאוכל הזה כלום. חוץ מזה שהוא איבד את הריח שלו לאחר מספר ימים, והפך להיות קשה כמו אבן. מספר 3. לכל מקום יש את החוקים שלו, וגם למקדונלדס. לדוגמה, אם תבקשו צ'יפס ולא תציינו את הגודל, תקבלו צ'יפס גדול. זה מקצר את זמן ההזמנה, שצריך להיות פחות מ-60 שניות, וגם עוזר לסניף להרוויח יותר כסף. ועוד משהו מעניין, ביקשתם פעם תוספת שקיות קטשופ? אז לפי הנוהל, על צ'יפס קטן ורגיל מקבלים 2 שקיות קטשופ, ולצ'יפס גדול וענק 3. אז פעם הבאה, אם תבקשו שקיות קטשופ נוספות, תדעו שאתם מבקשים מעובדים לחרוג מהנוהל. מספר 4. ביום נכנסים למקדונלדס כ-70 מיליון לקוחות ברחבי העולם. מספר מטורף, לא? ותאמינו או לא, אבל במקדונלדס מוכרים 75 המבורגרים בשנייה. כן, כן, שמעתם נכון, בשנייה אחת. מספר 5. איפה תרצו ללמוד כשתהיו גדולים? אני בטוח שלפחות פעם אחת שאלו אתכם את השאלה הזאת. ופעם הבא שישאלו, אתם יכולים לענות שבאוניברסיטה של מקדונלדס. כן, שמעתם נכון, למקדונלדס יש אוניברסיטה, והיא נמצאת בשיקגו. שם מלמדים ניהול בתחום המזון המהיר, את הטכנולוגיה של המטבח החכם של מקדונלדס, ועוזרים לפתח כישורי מנהיגות. האוניברסיטה נפתחה בשנת 1961, ובכל השנים יצאו משם כ-80 אלף תלמידים מדופלמים, ומשם המשיכו לעבוד בחברה. אגב, אם אתם רוצים ללמוד שם, קחו בחשבון שתנאי הקבלה מאוד קשים, ורק 1% מכל הנרשמים בסופו של דבר מתקבל ללימודים. מה אתם חושבים, תצליחו להתקבל? קיצור, אם אהבתם את הסרטון ורוצים פרק שני, שימו לייקים ותרשמו על זה בתגובות. ניפגש בסרטון הבא, ביי!